היי זוהי, מה נשמע? היי, אני בסדר. את עכשיו גרה בירושלים? לא, עכשיו אני גרה בתל אביב. עכשיו יש לי בית ולא דירה. יפה. את ליד הים? כן, אני הרבה בים. את עדיין לומדת באולפן? כן, אני לומדת עברית, אבל עכשיו אני לומדת רק ביום ראשון. מצוין. הסטודנטים מדברים עברית טוב? יש לי חברים בכיתה שמדברים עברית מצוין. יש באולפן סטודנטים מכל העולם. וואו, איזה יופי. את עובדת במוזיאון? כן, בבוקר אני עובדת במוזיאון, ובערב אני עובדת בתיאטרון. וואו, יש הרבה חברים בעבודה? כן, יש אוכל טעים? כן, יש במבה, מיץ, ביסלי וקליק. נשמע טעים. תודה, להתראות. להתראות.